אז לפתיחת הכנס הנה השיר להיות ילדה, מאת משה שטוקר פיוק, מתוך הספר אפלפיל, תרגום בני מר. להיות הורים זה לא נחשב, כי מה קשה להם עכשיו? ואיך לא יקנה מאוד כשהם כבר לא הולכים ללמוד? הורים צריכים לומר תודה, כי קל להם בעבודה, שהם יודעים כבר בעל פה, אבל ממני מצופה ללמוד כל יום דבר אחר, חדש, ומי בכלל זוכר? עוד מה לכתוב ומה לשאול, ואילו הם פטורים מעול, לכן הם לא מתייאשים משיעורים ועונשים. מתי יגדל כבר? מי ידע? כל כך קשה להיות ילדה. אוקיי, עכשיו אני הולך להקריא שיר, ואני... אבל זה יהיה קצת קשה, אז... זה שיר של שאול סילברסטיין, תודה ושוב תודה, מתוך בקצה מדרכת הרחוב, תרגום יהודה מלצר. ככה: זמזם זמזום סתום, שרבט קשקוש בלום, המהם דרך מסרק ישן, שיר לכת של שום כלום. תרקוד על המרפסת, ריקוד שאין בו טעם, תרום לעולם איזו שטות יפה, שלא הייתה אף פעם. המרצה הבאה שלנו היא אורית גידלי, שתפתח את הכנס, היא משוררת וסופרת, פרסמה שני ספרי שירה למבוגרים, סמיכות ו-20 נערות לקנה, ואת ספר הילדים, נונה קוראת מחשבות. היא פתחה יחד עם הסופר אשכול נבו, בית ספר לסדנאות כתיבה, מומלץ ומצליח. בבקשה. שלום ובוקר טוב. אני מודה לי אותם על דברי הפתיחה המקסימים, קטע מומלץ ומצליח. חזק, אבל אני כאן בעיקר כאימא לארבעת ילדיי, ונקודת הפתיחה שאני רוצה לספר לכם עליה התרחשה כשהכרתי את האיש שלי, והתחולל החיבור ששני משוררים הקימו בית בישראל, לי משוררת, הוא משורר, ואז הבנו שיהיה לנו בית שתהיה בו המון שירה, והתחילו פנטזיה. אני דמיינתי איך ילדיי, גם אני אראה לכם במיוחד את הפנטזיה. לא הפנטזיה, הפנטזיה הייתה שיהיה בית שכולו ליריות, שכשאנחנו הולכים לטיפת חלב, אז התינוק יגיד לזאת ששוקלת אותו, אני ענק, ורק אני ענק. ולא נחגוג יום הולדת, אנחנו לא כמו כולם, אנחנו נחגוג רגע של הולדת. שמענו את ואני אצעק על הילדים, לא צריך לריב, יש מספיק סוגות לכולם, כי הקטן יכול לעשות הייגו, כי זה רק 17 עברות, והבינוני יכול לעשות שירה לירית, כי זה לגילו, והגדולה יכולה לעשות שירה אדולסנטית, חתרנית, אבנגרדית, אנקרית, דיברייטית, שם שם. זה, שאנחנו צוחקים את זה ואני צוחקת על עצמי, אבל בלב של זה הייתה משאלה אמיתית מאוד, מאוד. והמשאלה הזו הביאה אותי לדבר איתכם כאן היום. אני מאוד רציתי שיתחולל הנס הטרנזיטיבי. אני מאוד אוהבת את הילדים שלי, אני מאוד אוהבת שירה, אז פסיכולוגית זה לא גיד כיף לכם, הם צריכים לאהוב שירה, מה לא, מה לא הבנתי. ולמה רציתי את זה? רציתי שיקרה להם, כשמסתכלת אחורה, אז הדברים הטובים ש... או פסגות הרגע שנחוו לי, או מול אהובים, או מול כתובים, או מול שירה טובה. החוויה הזאת, וכל אחד מכיר אותה, אני משערת כל אחד. אני משערת שאנשים שמסובים כאן מכירים אותה, שאתה לא בוחר שורה, אלא היא בוחרת אותך. היא נכנסת אליך, אתה שומע את... ישנן יפות יותר ממנה, אבל אין יפה כמוה, ואתה... אתה אומר, יש שורות יותר יפות מזה, אבל אין יפה כמוה. זה פשוט יפה יפה. או החוויה הזאת שערימה שפה עושה שפה, נועדה כדי להפוך את כל העד הזה, כאוס המשמעות, למוצק, שאפשר להיות, יכול להיות שכיר. אני רוצה שאני אגיד מנורה ארוכה, שני חורים משני צידי, אני מוכרחה לדבר, המנורה אחת ארוכה עם שני... אני הופכת את כל הכאוס הזה לדבר מוצק, ושירה עושה בכוח של השפה, בדיוק את ההפך, היא עומדת בתוך השפה, והיא מעוררת את החלימה ואת הדמיון ואת ההשתאות, והיא מפתיעה.
היא מפתיעה. תרוצו רגע את הרגע הזה שלה. אני רוצה לעסוק איתך של פבלו לרודה. ואתם לא תצפו את מה שאביב עושה עם הצעד ובדבן. ובאותה מידה תרוצו גם את דודו מרגלית נפלה על השלולית. אל תסתערו עליה להסתדר גם בלעדיה. איזה יופי. במילים אחרות, שירה הופכת את המוצק שוב לעד, שוב לאיזו הפתעה, לעד ולפיתה כזו. ובאמת שאני לא עושה את ההבחנה בין שירה לבין שירת ילדים, כי זה היינו הך, כמו שעכשיו קיבלתי מהעורכת שלי, מיעל גוברת, את הספר המפלא שהחזירה לתוך התרבות את המסע אל האי אולי. אז תסתכלו על השורות תיר לי, מיר לי, בני יקיר לי, מי יאיר את עולה לי, שבזכותה שוב הכרתי, ותסתכלו על העיר התוש. את יחיד הקצה, את בוגד הקנחל, את תיצני לכל, לכל אוכל רשב, את הסיים סיים. אז בואו, לצורך העניין, אני פנימית לא עושה את ההבחנה בין מתי זה לגדולים ומתי זה לקטנים, אני פשוט רוצה שכל זה, הכל יהיה בלב של הילדים שלי והם יהיו משוגעים על זה. נקודה, זה מה שאני רוצה. ולכן, מתוך נקודת הפתיחה שבה הילדים שלי חושבים על שירה שהיא מעניינת אותם בערך ככה, תמונה אמיתית בעקבות שאלה אמיתית. התחיל מסע הפיתוי. מסע הפיתוי אמר, בואו נניח סביב הילדים המון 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 שירים. נגיד בחדר שלהם, או על וילונות. ואז הם ככה יערו ויקראו את השיר, וזה יטמע בהם. או בארון ליד כוס הפורצלן שגנבתי עם אמא שלי, יהיו מונחים כאלה, עריכי שירות כאלה, קטנים כאלה. הם יבואו לקחת את השוקו שאני לא מרשה, או, אדמי על כוס מהם. אלתרמן כמובן, אלתרמן זה חובה, זה מין תזונת חובה, אז הוא יהיה בכל מיני פינות בבית, יהיו עריכים של שירה, והוא יחכה להם על המפיות. מתחת לענבים, ואפילו כשאני אוכל לעשות החלטות שקשורות להחלטות חיים יותר גדולות, כמו איך תראה הדלת בבית שבה אני אגור, איזה אלמנטים מיעוטיים גדולים יותר, אז נשקע בהם שירים. וזה ייכנס, זה ייכנס ככה לתוך הסיסטם. והשיא של זה היה כשחשבתי על התחבולה העממית, אני חושב את התחבולות תעשה לך הרבה, על התחבולה העממית הבאה, לעשות טקסט. כל יום שישי, כל אחד מהילדים מוכר טקסט, ואנחנו מדברים עליו ביום שישי, תוך כדי ארוחת השישי, וככה מרבים שירה בעולם. הילדים מספרים לנו איזה טקסטים הם אוהבים, אבל כל זה בעצם מטלה כדי שאנחנו נספר לילדים איזה טקסט אנחנו אוהבים. וזה נכנס, זה נכנס, וזה עבד. זה עבד לא רע זמן מה, זאת אומרת, אני זוכרת שהקטן בחר את אוגה אוגה, ואז שמנו לב שזה היה לא רע, כי שמנו לב שזה בעצם לא אוגה אוגה, פשיטה, אבל אני לא שמתי לב לזה קודם, שזה לא אוגה אוגה כפי שמצויר על הספר, אלא זה לאוג, זה לחוג. וכל מיני ניסים טקסטואליים שקרו מתוקף זה שהילדים בחרו שירים מאוד צפויים, וגם הבאנו להם את נתן זך, ואמרנו, מה זך זך, הם ישר, נו, וזה החזיק מאמן זמן מה, ואז הלל הארמומי, זה שרק לכם קודם, הארמומי שבילדיי, האודיסאוס שלי, אמר, אמא, הכל קרה באותו סוף שבוע, אני יכול לבחור טקסט ויזואלי? עכשיו, הוא ניצח אותי, הם ניצחו לי בניי, הוא ניצח אותי בכלאי שלי, כי זה מנוסח מעולה, אתה לא יכול להגיד לא לטקסט ויזואלי, אז אתה אומר, ודאי שכן. נפער למדרון חלקלק, שבגללו כל יום השישי עכשיו אנחנו רואים את הטקסט הויזואלי, קייטי פרי. אני יכולה לשאיר לכם, you are fireworks, אבל זה כל הפרי שמאמצי נשאו, אוקיי? זה, משם ואילך, it all went downhill, זאת אומרת, וכולם בחרו טקסטים ויזואליים, בימי שישי שלנו זה מול היוטיוב. עכשיו, באותו יום שישי, בשבת, אלכס ואני הלכנו לבית קפה למשך שעה, לפעמים בורחים לשעה כדי לכתוב, וניגש לנו בית הקפה, ידיד מבית הקפה, ונתן לנו במתנה, הוא איש הדור כזה, יפה תואר ומבוגר, ונתן לנו במתנה, זה הבאתי כדי להשוויץ,
את טבעות השן של לאה גולדברג במהדורה ראשונה. נכון! ואת שיבולת ירוקת העין. מי שרוצה למשש אחר כך לא יוכל. ואני לא אמרת, מה, למה, מה עשיתי, מה עשיתי טוב? כמו שפיבי אמרת, hey, doing something right and not knowing what it is. כאילו, מה, למה זכיתי בזה? ואז הוא אמרנו, תשמע, אני רואה אתכם כותבים שירה. ויש לי את זה, וילדיי לא יקחו את זה, הם לא ישמרו על זה. אז עדיף שזה יהיה בידיים טובות, ידיים טובות ורועדות, אלה שבולת ירוקת העין, טבעות השם, מדהים. ובאותו רגע שהחזקתי את פיסת הנצח הזו, גם התהפך עליה הכל, כי חזרתי הביתה ואמרתי לילדים שלי, לא שאנחנו מתכננים למות אי פעם, אבל אם למות אי פעם, אתם חושבים להגיד שאתם אולי תשמרו את ספריית השירה שלנו? ואז כולם מסתובבו עליי, כל המדברים, ביניהם מסתובבו עליי ואמרו לי, מה זה אומר לך? עכשיו, הנה ההיסטוריה שחזרה את עצמה, סבא שלי. איש אהוב, אהוב, אהוב. היה לו 8 חדרים, מדופני ספרים. אמא שלי מספרת שאי אפשר היה לשים תמונות בבית שלנו, כל ספרים. בחופשים עבדתי אצלו בלהרוג תולעי ספרים. עם התו, זה לא מה שהזכרתי, כן. וכשהוא עבר לדיור מוגן, עמדתי מול הספריות וכל כך רציתי לספוג אותו לתוכי, אבל לא רציתי את שנתון פה לארץ ישראל, וגם לא רציתי את בת ים מול עיר עוינת. 8 חדרים כאלה. עכשיו, בשבילם, טבעות השם, זה טבעות השם, מה, כאילו, מה, על מה המהומה הגדולה הזו? על מה... וזה היה רגע תבוסתי מאוד גדול, כי אמרתי, על אף כל תחבולותיי וניסיונותיי, על אף שישבתי לילדים שלי על הווריד, זה לא נכנס להם לווריד. זה לא אהבה ישירה שלהם. ואז השאלה היא למה, והתשובה היא בגלל שישבתי להם לווריד. ואז זה נפער שני רווחים מעניינים. רווח אחד אומר, כן נתתי להם משהו, ואני שמחה עליו, נתתי להם את ההתרגשות. התרגשות זה כן טרנזיטיבי. מאוד. הם רואים משהו מדליק, איזה גול מדהים, והם מתרגשים מהחברים שלהם בכל. אני שמחה מזה, אני מרגישה שזה הישג אמיתי, שללמד את הילדים שלי לא להחביא את ההנאה שלהם. זה כן טרנזיטיבי. אבל הדבר שמהם הם נהנים, הסתרתי להם אותו. בעצם ההנאה שלי, הם לא גילו את השירה, הם גילו אותי מגלה את השירה. אז לכל היותר יכולתי לתת להם חדוות חיקוי ולא חדוות גילוי. וזה לא מספיק טוב. זה לא מספיק טוב. ואז הבנתי שיעור, דווקא הילדים שלי לימדו אותי שיעור חשוב באמנות הביטוי, שאתה צריך לא לרצות יותר מדי. אני צריכה לא לרצות יותר מדי. אני עדיין מניחה את כל הדברים האלה סביבם. אני עדיין שמחה שהבית יש בו, אם הם רוצים לאכול, יש אוכל טוב. לא כל כך מטבח, אבל יש בסלון אחלה אוכל. מונח. אבל אני צריכה לא להפריע. אני חושבת שזה דבר מאוד חשוב, ללמוד גם לא להפריע, לא רק איך לקדם, זה מתהפך כזה. וזו המשימה שאני מצויה בה כעת. יכול להיות שתיכנסת עם כעס הרביעי. אני כבר יודע להגיד יותר, ואני כן יודעת שהיה לי הישג מסוים. בקיץ הבת שלי נסעה לחודשיים לארצות הברית, והצצתי לתוך המזוודה שהיא ארזה, וראיתי שם שני ספרי שירה. עכשיו, אם זה היה לפני חוויית הספרייתנו תישמד, אז הייתי פשוט סוהלת, הייתי אומר, יואו, איזה יופי שלקחת את זה, זה נהדר, זה כל כך ישמח אותך, ושירה, זה בדיוק מתאים למטוס, ואיזה יופי. ולא אמרתי כלום. והעניין הוא לא רק לממש את הציווי הזה של שיר השירים, אל תהיו בהם שבלי, כן? אל תאירו ואל תעוררו את האהבה עד שתחפץ, אלא גם אל תאירו ואל תעוררו את האהבה גם כשתחפץ. אז מצד שני, היום יום לימודים, ותודות לתיכון זה שלי, את הבת שלי לא פה, זה רק אני ואתם. אז
אני יכולה בשקט גמור להגיד, היה לה בתוך התיק ספר שירה, יש, יש, יש! זהו, אז אלה דבריי עד פה, עדכונים בכנס הפנקס הרביעי. אני רק רוצה לסיים בשתי תודות. תודה אחת בעצם, אני מתפצלת שתיים. אני רוצה להודות לתמר וליותם, גם על הרצינות הגדולה שבה הם מתייחסים על ספרות ילדים. זה ממש מייצר היכל עבור בו. וגם תודה יותר קונקרטית שלפני זמן מה, בשביל אחד מהפרויקטים של הפנקס, אז הם התקשרו וביקשו שאני אכתוב שיר ילדים. ואני זוכרת שאמרתי, אבל אני לא יודעת לכתוב שיר ילדים. אין לי. ואמרו לי, כתבי בכל זאת. וכתבתי בכל זאת, ואז אני רק עושה את זה, כותבת שיר ילדים בכל זאת. וזה ממש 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 בזכותכם. אני חושבת שתרבות היא פעולה של זימון. העובדה שאנשים כאן, הרבה, אני מכירה המון במקרה, ואני בטוחה שהמון אנשים מכירים, זה פעולה של לזמן אחד את השני אל תוך הדבר שיש בו ממש, שיש בו מהות, ואני מאוד מאוד מודה לכם על הזימון הזה. אז תודה רבה.